טוב, שלום כולם. והיום אנחנו מרכיבים חייל. אוקיי. דבר ראשון, ניקח את הגוף ונשים בו את הראש. דבר שני, נשים בו את הידיים כך שיראה די סקסי. אוי, אבל זה קצת קשה. סליחה על האור שמעבין. דבר שלישי, שמים גם את היד השני. דבר רביעי, שמים את הרגליים. רגל. דבר חמישי, שמים את הרגל השנייה. וגם עוד דבר קטן. אם אתם רוצים להפוך טוב לאולד בוני, מוציאים בו את הראש, רק חבל שקשה להוציאו, הנה, מוציאים את הראש, ואת היד, ואז זה בוני. אז תודה שלפיתם, לייק, סאבסקרייב, ויאללה ביי.